שלום, אנחנו בעוד פינה של עושים עסקים במעלה אדומים. השבוע ביקרנו במספרה של אילנה בכיכר יהלום, ויחד ניסינו להבין היכן לקצץ ואיפה להאריך, כדי שהעסק יצמח כמו שצריך. היי, אהלן אילנה, מה נשמע? בסדר, מה שלומך? הכל בסדר, מה שלומך? הכל בסדר? כן. יופי, כיף לראות אותך. כן, כיף להיות פה, אני זוכר שהסתפרתי פה פעם. אה, יפה, יפה. אתה רואה, כל ילד יסתפר פה, אין ילד שלא יסתפר פה. אילנה, תספרי לי קצת על המקום, על העסק הזה, על... אני מבין שזה עסק משפחתי. כן. אנחנו הגענו לגור במעלה אדומים בשנת 82. בזמנו לא היו חנויות, ועבדתי בבית. ובעלי היה עוזר לי המון. וכשבנו פה חנויות, החלטנו שאנחנו פותחים עסק. וככה, אתה יודע, התרחבנו, בעלי נכנס איתי לעסק עם השנים. כל הילדים שלי עזרו לי, גם הבנות, גם הילד הזר, אבל הוא אהב, והרחבנו את העסק. הילד היום עובד איתנו, וזה עסק משפחתי עם האבא וילד. תספרי לי קצת על השירות שאתם נותנים, לאיזה קהל לקוחות. מה, אתם מתמחים במשהו מסוים? אנחנו מתמחים כמעט בכל. זה תסרוקות, זה תספורות, זה החלקות, צבעים, גוונים, הכל, פשוט הכל. תשמע, העסק שלך הוא 30 שנה, אני מניח שהוא עבר הרבה תמורות, עליות וירידות. רוצה שתספרי לי על האתגרים שיש לך בעסק, מה קורה היום, אם היו שינויים, אם יש דברים חדשים שאתם צריכים להתמודד איתם? קודם כל, אנחנו כרגע בשנה מאוד קשה. מה הקושי בשנה הזו? קשה מבחינת עסקים, זה לא השנים שאני מכירה. באמת, השנה הזאת... את יודעת לשים את האצבע, גם... איפה הקושי? אני פחות לא, לקוחות? אני דווקא דיברתי עם הרבה. לא, זה לא פחות לקוחות. אתה מרגיש שאנשים עושים חשבון. באמת, השאלות כמה, כמה עולה... זה בשנה האחרונה, כלכלית. הייתי רוצה יותר לשדרג, יותר... כמו לדוגמה, תני לי לדוגמה. להביא יותר תנועה. יותר תנועה. ליפות את המקום. אז אילנה שואלת בעצם, מה עושים כשהמצב הכלכלי קשה, או יותר נכון, מה קורה כשלקוחות פחות מגיעים למספרה ופחות מגיעים לעסק לצרוך את השירות שלו? אני אחלק את התשובה הזאת לשתיים. המישור התכנוני-פיננסי והמישור השיווקי. במישור התכנוני, כל עסק, בעצם יש לו תוכנית עסקית, והוא צריך להיערך לימים כאלה. יש תקופה של מצב ביטחוני לא טוב, יש תקופה של מצב כלכלי לא טוב, ויש גם עסקים שיש בהם עונתיות בעסק. תקופות שהעסק פחות עובד, ותכנון טוב צריך לקחת את זה בחשבון. איך עושים את זה? מחליטים לצמצם מלאי, מחליטים אולי לעשות התייעלות בהוצאות שונות. מבינים שבתקופה הזאת מחירים השתנו, יצטרכו אולי לתת מוצרים חדשים שאין. כל הנושאים האלה צריכים להיות מתוכננים בחלק הראשון. בחלק השני, צריך להעריך, להכין גם פיננסי. יש תקופות שהעסק מרוויח יותר, חלק מהכסף, כנראה צריך לשים אותו בצד, התקופה שלא נוכל להשתמש בכסף הזה. זה במישור הזה. במישור השני, זה המישור השיווקי, המיידי, מה שקורה מיד. וזה בדיוק הזמן לחזור למועדון הלקוחות, אותו מועדון מהפינה הקודמת, הזמן לחזור, לדבר עם הלקוחות, להציע להם הצעות, להציע להם מבצעים, לשמר אותם, להוזיל להם, ואפילו להקל עליהם מבחינה פיננסית. יכול להיות שצריך לחלק להם מעט את האשראי, או לתת להם תשלומים, כל מיני שיטות שמקלות על, שיטות שמקלות על הלקוחות, וגם כן גורמות לעסק להמשיך לעבוד. אז אם אני מסכם את זה, ככל שנקדים לתכנן, ככה יהיה לנו הרבה יותר קל להיערך לתקופה הזאת, ובעצם הבסיס האמיתי לעסק שישרוד תקופה כזאת, זה שירות איכותי או מוצר איכותי, ובסיס לקוחות טוב, שצריך לשמור ולשמר. תוכנית העסקית צריכה לקחת ולנתח את הסיכון הזה, בתחום הפיננסי אנחנו צריכים לשים כסף בצד, ובשורה התחתונה אנחנו צריכים לחשב מסלול חדש בעת ובתקופה כזאת מבחינה שיווקית. אז אם אתם רוצים שנבקר בעסק שלכם ונעזור לו לצמוח, צרו איתנו קשר ונגיע גם לעסק שלכם. להתראות בעסק הבא.